שלום לכולם. אני רוצה לפתור דוגמה בחישוב אנרגיה פוטנציאלית במערכת של כמה מטענים. אני אתחיל ממערכת שיש בה לא הרבה מטענים, ניקח ארבעה, שזה ארבעה מטענים על קודקודיו של ריבוע, ואז נחשב כמה אנרגיה אגורה במערכת הזו. אוקיי? אנחנו ראינו מה האנרגיה שיש בין שני מטענים, כן? אז אם יש לי יותר מזוג אחד של מטענים, אז אנחנו צריכים לסכום את כל האנרגיות. אוקיי? אז דוגמה. אז נתון ריבוע שבקודקודיו ויש את המטענים Q, Q, מינוס Q ומינוס Q, כן? ככה נתון. והאורך של הצלע זה A, אוקיי? ושואלים, חשבו את האנרגיה הפוטנציאלית האגורה בריבוע המטענים. בנקודה מסוימת? כן. כאן אנחנו מגדירים אנרגיה בין שני מטענים, כן? אז זה כמו להסתכל על הזוג הזה למשל. מטען זה יוצר שדה ופוטנציאל בנקודה הזו, אז אני מחשב את האנרגיה ביניהם, כאשר זה מונח כאן. אז כך אפשר להסתכל בנקודה מסוימת, אבל כשיש לי זוג מטענים, אז יש לי אנרגיה אחת ביניהם, שזה העבודה שאני השקעתי בבניית המערכת הזו. אוקיי? אז כמה אנרגיה יש בין כל זוג כאן? אז בואו נחשב, U שווה. יש לי הזוג הראשון כאן, זה K, כפול Q, כפול מינוס Q, נכון? חלקי A. ככה למדנו. K, Q, Q, חלקי R. עכשיו אני עובר לזוג הבא. זה ריבוע, אז גם כאן זה A, כן? אז זה K, Q, מינוס Q. אוקיי? חלקי A. כאן אותו דבר וכאן אותו דבר. אז זה בעצם אומר שאני כופל את זה ב-4. מה עם הרצון? כל אחד מהם? כן. לאורך האלכסונים, כן. אז כאן אנחנו יכולים לראות שיש מרחק, שזה אורך האלכסון, שזה שורש 2 כפול A, ואז האנרגיה הזו זה K כפול Q כפול Q חלקי שורש 2A. ואז יש לי עוד אלכסון, נכון? שזה K כפול מינוס Q כפול מינוס Q, נותן אותו דבר. אז פה 2. כי אתם רואים, כשיש לי ריבוע, זה לא מסובך. כשיש לי יותר מטענים, מחומש, משושה, יותר מטענים, אז זה מתחיל להיות מסובך. אז אני אסכם פה את התשובה. U שווה KQ בריבוע חלקי A, כפול שורש 2 מינוס 4, נכון? זה מה שאנחנו מקבלים. כן? כי 2 חלקי שורש 2 זה שורש 2, ופה מינוס 4. אז חשוב לשים לב שהביטוי הזה כולו, מה איתו? שלילי. אני מקבל שהאנרגיה הסופית היא שלילית. זאת אומרת שהעבודה שאני משקיע בבניית המערכת הזו היא שלילית. במילים זה אומר שהמערכת הזו היא קשורה. המערכת הזו יכולה להחזיק את עצמה במצב המתואר כאן, מכיוון שקיבלתי ש-U או W יצא שלילי. למה אני אומר U או W? כי W של כוח חיצוני זה U סופי מינוס U התחלתי. אבל מה היה התחלתי? אפס, היו רחוקים מאוד אחד מהשני. אז זה U מינוס 0, שזה U. אז במקרה הזה W ו-U הם שווים.
טוב, אז זה לדוגמה הזו. אתם תראו עוד דוגמה בתרגול, תחשבו את האנרגיה הפוטנציאלית. בואו נעשה עוד דוגמה. יש לכם שאלות כאן? זה אומר שקיבלת אנרגיה מההיווצרות של המערכת? כן, זה שקול להגיד את זה. למה זה קטן מ-0? כי שורש 2 זה 1.4. אני כי... אין פה למה זה קטן מ-0. זה קטן מ-0 כי ברור, השאלה היא מה המשמעות של אנרגיה שלילית. כן, אנרגיה שלילית של מערכת בעצם אומרת שהמערכת היא קשורה. המערכת במצב קשור, היא לא יכולה להתפרק. אלא אם כן אתה מתערב במערכת ומוסיף לה אנרגיה, אז אתה יכול לפרק אותה. זה כמו אלקטרון שהוא קשור לפרוטון באטום המימן, האנרגיה במערכת היא שלילית. זה אומר שהאלקטרון לא יכול לעזוב את הפרוטון, אלא אם כן אתה מקרין אותו בפוטון או אלקטרון, אז זה יכול לזרוק אותו החוצה. כל עוד אתה לא נוגע במערכת, המערכת תישאר קשורה. אלקטרון סובב את הפרוטון באנרגיה שלילית. מערכת עם אנרגיה חיובית היא מערכת שהיא מתפוצצת, האנרגיה יוצאת החוצה, המערכת מתרחבת, אוקיי? כדור הארץ עם השמש הוא גם קשור, כן? האנרגיה שלו היא שלילית יחסית לשמש. אותו דבר הירח, אותו דבר אני. האנרגיה שלי היא שלילית יחסית לכדור הארץ, לכן אני קשור עם כדור הארץ. עוד דוגמה. הדוגמה הבאה, אני רוצה לחשב, אני אצייר לכם. נתונים לנו קווי שדה חשמליים. E, שדה אחיד. ואומרים שמעבירים מטען נקודתי Q0 לאורך המסלול הבא. כאשר זו נקודה A, וזו נקודה B, וזו נקודה C. Okay? C נמצא בדיוק מעל A, אז זה המסלול שלנו. מ-A עד B, ואז מ-B עד C. זה המסלול הנתון. אז מעבירים מטען מנקודה A לנקודה C, לאורך המסלול הכחול המצויר כאן. שאלה היא, חשבו את העבודה של השדה החשמלי לאורך המסלול. Okay. חשבו את העבודה שעושה השדה החשמלי לאורך המסלול A ל-B ל-C כאשר נתון שהמרחק מכאן לכאן הוא D. טוב. יפה. אז השדה החשמלי הוא שדה משמר. השדה החשמלי הוא שדה משמר, ולכן העבודה אינה תלויה במסלול. אתם גם יכולים לנסות לחשב לאורך, כאילו המסלול המצוין כאן, מ-A עד B עד C, אתם תגלו שהמכפלה הסקלרית עם הרכיב האופקי מתאפסת. כי זה חישוב של עבודה, וזה מכפלה סקלרית של כוח כפול דרך. אוקיי, אז בכיוון האופקי אני מקבל 0, מה שנשאר זה רק הרכיב האנכי שזה D. אוקיי? אז אינטגרל F דוט DR, כן? זה נותן אינטגרל על Q0, המטען הנקודתי, E, שזה EY כובע, דוט DX, X כובע, פלוס DY,
y קרובה. אז תסתכלו, מה שקורה כאן, במקום f אני מציב q0e, הכיוון שלו y כי זה הנחית כלפי מעלה, dot dr, לאורך המסלול, אני עושה dx, x קרובה, dy, y קרובה. אז במכפלה הסקלרית אתם רואים ש-y dot x זה נותן 0, אז מה שנשאר זה q0e dy. אוקיי? אז זה שווה q0e dy, לכן כפול delta y. אבל מה זה delta y? זה d. איך שנתון כאן? השדה הוא אחיד, כן. אוקיי, האינטגרל כאן מ-a עד c. זהו. עכשיו נעבוד לבעיה יותר כללית. טוב. אז אני קורא לזה שאלה טובה. כי אני עושה את זה בכמה שלבים. ובחלק הראשון, בשאלה, אני מתחיל מקליפה, עבה ומוליכה. הרדיוס הפנימי שלה הוא A, והחיצוני הוא B. אז האזור המקווקו כאן, זה האזור שמכיל חומר, אוקיי? שזה החומר המוליך. כרגע אני לא טוען את המערכת. הקליפה המוליכה העבה היא ניטרלית. זה נתון, אוקיי? קליפה, עבה, מוליכה, ניטרלית. אוקיי? וניטרלית, נעשה את זה. ואז אני שואל, חשבו את השדה החשמלי ואת הפוטנציאל החשמלי בכל המרחב. טוב, אין מטען במערכת. אז מה אתם אומרים? בואו נעשה את השדה. שדה חשמלי, E שווה, כמה אזורים יש? נכון. אז R קטן מ-A, R גדול מ-A קטן מ-B, ו-R גדול מ-B. בואו נתחיל מהפנימי. ב-R קטן מ-A. מה קורה ב-R קטן מ-A? זה בתוך הקליפה. אז בתוך הקליפה השדה הוא אפס. אוקיי? אז את זה למדנו. מה קורה בין A ל-B? בין A ל-B מה יש שם? אין מטען. היא ניטרלית. זה חומר מוליך כתוב. מוליכה. אז בתוכה השדה אפס. טוב. מחוץ לקליפה, מחוץ לקליפה, אני עושה חוק גאוס. אתם רוצים לעשות חוק גאוס? אז בבקשה, אני עושה חוק גאוס. ניקח משטח גאוסי, שזה גם כדור, ואתם אומרים, E כפול 4 פאי 4 ריבוע, שווה 4 פאי K, מה זה QN? אין מטען אבל, ניטרלי. אז זה 0. אז מה זה אומר על E? 0, כן, אתם לא צריכים לפחד מזה. כי זו שאלה, אני בטוח, אם אני נותן את זה במבחן, זה ישגע הרבה אנשים. אבל זו התשובה. כן. מוליכה, זה מוליך שסך כל המטען אפס. סך כל המטען אפס. מספר האלקטרונים כמספר הפרוטונים. טוב. זו שאלה יפה, לא? כן. מה עם הפוטנציאל? V שווה גם שלושה אזורים. בחוץ כן. בחוץ
כאילו הייתי יכול לענות מבלי לעשות את חוק גאוס. אנחנו למדנו כשאני נמצא מחוץ למערכת כדורית, השדה בחוץ, כן? כמו שדה של מטען נקודתי הנמצא במרכז. והוא שווה למטען המערכת, אבל מטען המערכת הוא אפס. לפי חוק גאוס את פשוט עושה את זה. זה שטף, E כפול 4 פאי בריבוע, על המשלח החיצוני הזה, 4 פאי K QN. QN אין מטען בפנים. אמרו לי, בפנים אין כלום, וזה ניטרלי. טוב, מה עם הפוטנציאל? גם אפס. למה? כי באין סוף אני מתחיל, תמיד בחישוב של הפוטנציאל, מתחילים מנקודה שידוע בה הפוטנציאל, כן? אז הנקודה שאני אתחיל ממנה זה אין סוף. ידוע שבאין סוף הפוטנציאל הוא אפס. אבל מהאין סוף עד השפה R שווה B, השדה היה אפס, לכן הפוטנציאל אחיד לפי מה שלמדנו במשפחה אחד. כאילו, המקרה אחד. מקרה אחד היה E שווה אפס, נכון? E שווה אפס זה אומר פוטנציאל אחיד. אוקיי, אם הוא אחיד, אז הוא שווה גם למה שקורה באין סוף. באין סוף זה אפס. אז זה אפס עד השפה B. ואז פה, שוב, זה שדה חשמלי אפס, אז גם ממשיך להיות אפס כאן, וגם אפס בפנים. כאילו אין כלום. כאילו אין קליפה. הקליפה, אם היא לא טעונה, אז אנחנו לא עושים חשמל. אוקיי? אז זה גם, תסתכלו מה אני עושה כאן. אוקיי? כנל. כן. הפוטנציאל האחיד כי השדה אפס. כי למדנו שהשדה אפס, הפוטנציאל אחיד. טוב, עכשיו אני לוקח את אותה מערכת, אבל מה? אני מוסיף, זה שתיים. אני מוסיף מטען נקודתי במרכז. אז כאן יש מטען נקודתי Q קטנה, ופה עדיין זה החומר המוליך, אבל הוא ניטרלי. אוקיי? אז מוסיפים למערכת אחד מטען נקודתי Q קטנה במרכז הקליפה. אין מטען. טוב, זו שאלה חשובה, אני רוצה שתקשיבו. אנחנו נתחיל בחישוב השדה, כן? השדה החשמלי. E שווה. אוקיי. שוב, אני מחלק את זה לשלושה אזורים. אני עושה פה חץ, אז סימן שיש פה שדה שהוא לא אפס. אוקיי? אז נתחיל מהאזור R קטן מ-A. אז מה זה R קטן מ-A? זה A, זה B. חבר'ה, אני שואל על נקודה שנמצאת כאן. אני בוחר משטח גאוסי כזה, הכחול המקווקו הזה. מה הוא מכיל בתוכו? רק Q הנקודתי. אז מה השדה שם? בדיוק, שדה של מטען נקודתי. K, Q חלקי 4 ריבוע. לא מעניין אותי מה יש בחוץ. כי חוק גאוס אומר, תיקח QN, אוקיי? אז התשובה היא, ב-R קטן מ-A, KQ חלקי R בריבוע, וזה R כובע. טוב. בין A ל-B. מה זאת אומרת אותו דבר? KQ חלקי R בריבוע, אבל לשים לב שהחומר הזה הוא מוליך. מה קורה בתוך מוליך? השדה אפס. אז אני לא חושב על שאר המטענים שיש במערכת. אומרים לי מוליך, אז מיד אני רושם אפס. לא משנה מה שואלים. אחרי זה אני מסתכל על השאלה. אבל תזכרו שיש אפס שם. שזה השדה. כן. זה לא, זה מה שלמדנו על מוליכים. במצב סטטי. אין לך מקור כוח חיצוני שמזיז את ה... יכול להזיז את המטענים במצב תנועה מתמיד. אז מטען לא יכול לעשות תנועה מתמידה כפונקציה של הזמן. בממוצע התנועה היא אפס. כל עוד הוא במצב סטטי. אוקיי? אז השדה הוא אפס.
כי זה מוליך. אם אתם זוכרים, רשמתי לכם הערה בהרצאה, לא זוכר מתי, אמרתי שאם המוליך נמצא בתוך שדה, עדיין השדה בתוכו יהיה אפס, וציירתי לכם ריבוע, כן? קוביה בתוך שדה חשמלי. אוקיי? אז מה שקורה לשאלה שלך, כן, אתה איתי, שקורה פה שדה בכיוון הפוך לשדה החיצוני, כך שהשדה כאן מתאפס. אתה לא הבנת. אני אומר, קיו הזה יוצר שדה החוצה, רדיאלי, נכון? אז גם באזור הזה יש וקטור כזה. אבל בגלל השדה הזה נוצר פה כיתוב של מטענים, כן? כרגע אמרתי שזה ניטרלי, אז מה פתאום אני אומר עכשיו כיתוב של מטענים? אמרתי שמספר הפרוטונים והאלקטרונים זה ה', כן? אז נוצר פה כיתוב של מינוס ופלוס, כך שהשדה החדש, המושרה, כן? יהיה הפוך בכיוונו ושווה לשדה החיצוני, ואז זה מאפס. אתם לא צריכים לשבור את הראש עם כל הניתוחים האלה, לכל השדה באזורים מוליכים ולא מוליכים, פשוט תקחו את זה כנתון. בתוך מוליך שדה אפס. זה מעניין אתכם אחרי המבחן. אוקיי? אז מה קורה ב-R גדול מ-B? ב-R גדול מ-B אני נמצא כאן. אז מה הייתם עושים? משטח גאוסי או המשפט שאמרתי כבר 100 פעמים ועכשיו 101? בדיוק, יפה. אז זה שדה כמו שדה של מטען נקודתי שנמצא במרכז. כמה מטען יש במערכת? רק Q. אוקיי? אז זה K, Q חלקי R בריבוע, R קובע. נשים לב שהשדה כאן הוא פונקציה שהיא לא רציפה. כן? הוא קופץ כאן משדה שהוא לא אפס. הוא קופץ כאן מ-KQ חלקי A בריבוע לאפס. אז זה דועך כמו 1 חלקי A בריבוע, ואז יורד לאפס. כשהוא נכנס לתוך המוליך. כשהוא יוצא מהמוליך, אז הוא שוב עולה. אוקיי? טוב, אני רוצה שתגידו לי מהם המטענים בגוף המוליך, שזה הקליפה העבה. אוקיי? אז אני אומר פה, אני חשב את ההתפלגות, כן? כן. התפלגות המטען על הקליפה. את זה גם למדנו. צריך עכשיו רק ליישם את הטענות שהוכחנו, כן? כן, אבל איפה נמצא המטען? על השפות של הגוף. כמה שפות יש לו? פנימית וחיצונית, השני המשטחים הכדוריים. צריך לבדוק איפה יש מטען. סך הכל אני יודע שזה אפס. למה? כי הקליפה היא ניטרלית. אז אני אומר פה, אם אני מסמן את זה Q, כן? Q1 אתם רוצים, ופה Q2, כן? או Q-in ו-Q-out. אני פשוט לא עושה Q-in, כי Q-in זה לחוק גאוס. אז Q1 ו-Q2. בתוך הגוף עצמו לא יושבים מטענים. פה ופה. אוקיי? Q1 ו-Q2. אז Q1 ועוד Q2 זה שווה ל-0. למה? כי הקליפה מה הייתה? ניטרלית. הבריאות. זה המשוואה הראשונה, שאנחנו מבינים אותה טוב, כי הגוף ניטרלי. אבל זה לא מספיק, יש לי משוואה אחת עם שני נעלמים. צריך למצוא Q1 ו-Q2. צריכים בדיוק להתנגד לשדה שהם מרכזים. יפה. אז זו הדרך לעשות את זה, אז נעשה את הדבר הבא. אנחנו בוחרים משטח גאוסי כאן, בתוך הגוף המוליך, איפה שאני יודע מהו השדה. מהו השדה? אפס, נכון? אז אני יודע שהשטף דרך המשטח הגאוסי הזה הוא אפס. זה אומר שהמטען תוך המשטח הגאוסי הזה הוא אפס. אבל איזה מטען אני יודע עליו, משהו? הקיו הזה, אז מה צריך להיות פה? מינוס קיו, בדיוק. בואו נעשה את זה מסודר במשוואה, כן? חוק גאוס אומר, כן? שהשטף E כפול A זה שווה ל-4 פאי K כפול QN. אבל מה זה QN? זה Q1 ועוד Q2, אוקיי?
טוב, אני יודע לפי מה שנתון, מכיוון שהגוף הוא מוליך, זה שווה ל-0, כי הגוף מוליך. אוקיי? זה שווה 0, כי הגוף מוליך. ומכאן, קל לראות, I'm sorry, זה Q ו-Q1. כן, תודה. נכון. זה סך כל המתחן. לכן מכאן אני רואה ש-Q1, איך שאתם אמרתם בפני דקה, זה שווה למינוס Q. טוב, אני השתמשתי בחוק גאוס. אז אני מבין שיש פה מטען שהוא שווה למטען שיש כאן, אבל במינוס. עכשיו אני יכול להמשיך לחשב את ה-Q2, אוקיי? Okay? אז Q2, Q2 הוא שווה למינוס Q1, ולכן זה שווה ל-Q. זהו. זה המטענים. על זה גם ישאלו אתכם. טוב? מה עוד אנחנו צריכים בשאלה הזו? פוטנציאל. אז מאיפה אנחנו מתחילים בפוטנציאל? מבחוץ. למה? כי איזה נקודה אני יודע בת הפוטנציאל? אין סוף. אני יודע שבאין סוף הפוטנציאל אפס, ואז אני מתקדם פנימה לתוך המערכת. ואז אני עושה שלושה אזורים, כן? מאין סוף עד B, מ-B עד A, מ-A עד אפס. אוקיי? לכן אני צריך להשתמש בביטויים שקיבלתי ל-E. אז אתם צריכים לשמור את זה, ומשתמשים במשוואה האינטגרלית, ומציבים נקודות ייחוס. מוכנים? בואו נעשה את זה. טוב. נחשב את הפוטנציאל החשמלי בכל המרחב. ואני מתחיל, איך שאמרתי, מהאזור מחוץ למערכת, ב-R גדול מ-B, אוקיי? אני מתחיל מ-R גדול מ-B. ואני רושם, כן? אני רושם את המשוואה האינטגרלית, אני מזכיר לכם את המשוואה, VA מינוס VB, B כאן ו-B הזה לא קשורים אחד לשני, זה שם של נקודה כללית, זה אינטגרל מ-A עד B, E דוט B. DR. אני אצייר לכם את זה שוב כאן. אוקיי. A, B. ועכשיו אני פותר בנקודה שנמצאת כאן. זוהי נקודה R גדול מ-B. נכון? זה R גדול מ-B. ואז אני רושם V של R גדול מ-B בנקודה שבה אני רוצה לחשב, כן? מינוס V, איפה? איפה אני יודע את הפוטנציאל? באינסוף. שווה, לשים לב, אני מסדר את זה לפי מה אני מתחיל, זה הגבול התחתון. אני מתחיל פה מ-R, אז זה R. עד אינסוף. זה בסדר גמור, אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים, כי בסוף זה מסתדר. זה הסימן, כן? אם אני עושה אינסוף מינוס R, אז כאן זה יהיה מאינסוף עד R. כן? זה מה שעשיתי היום. זה שווה אינטגרל של מה? השדה באותו אזור. איזה אזור? R גדול מ-B. מה השדה שם? אז זה KQ חלקי R בריבוע DR. לא צריך לעשות R וקטור דוט R כאובה, כי כבר עשינו. מה זה יצא? DR. זוכרים? אוקיי, תגידו לי, מה זה אינטגרל של KQ חלקי R בריבוע? מינוס, אז בסך הכל זה KQ חלקי R, לא? אני אסביר לכם, זה מינוס KQ חלקי R, מ-R עד אינסוף, אז מציבים את האינסוף יוצא 0, מינוס מינוס, 1 חלקי R, אז זה פלוס. יפה מאוד. מה זה V באינסוף? 0. אז אנחנו קיבלנו כאן, שה-V ב-R גדול מ-B, כן? זה שווה KQ חלקי R. אז יש לנו אזור אחד, מצוין. עכשיו אנחנו צריכים להתקדם
לאזור השני. האזור הזה בין A ל-B. טוב, אז מה אנחנו רושמים? אנחנו רושמים V בין A ל-B, מינוס V, מה? אין סוף? לא. B. אני צריך, חבר'ה, אני צריך נקודה אחת שהיא ידועה. למה בחרתי B ולא A ולא אינסוף? אינסוף זה באזור אחר, אז זה לא שייך לי כאן. צריך לבחור נקודה שהיא שייכת לתחום שבו אנחנו פותרים. אני פותר מ-A עד B, אז אני אבחר נקודה ידועה, זה A או B. A עוד לא עשינו, אז B. למה B? כי B זה נקודה משותפת לאזור החיצוני שכבר פתרנו. ולתחום כאן האמצעי איפה שאני פותר עכשיו. לזכור שהפוטנציאל הוא פונקציה רציפה. לא כמו השדה. למה? כי זה אנרגיה ליחידת מטען. אז הפוטנציאל החשמלי הוא פונקציה רציפה. אתם צריכים לרשום. כי הם תשכחו. אז תרשימו. אלא אם כן תצפו בזה אחר כך שוב. אז טוב, אני אמרתי, כן? הפוטנציאל החשמלי הוא פונקציה רציפה. אוקיי, זה שווה אינטגרל מאיפה לאיפה? לפי מה שאמרתי, תעזרו לי. לא, מ-R עד B. נכון? הראשון בגבול התחתון. ראשון, גבול תחתון. ובנון בסוף. טוב, העליון גם ובנון. טוב, זה לא, זה לא טריק טוב. זה שווה אינטגרל של מה? השדה איפה? בדיוק, באמצע השדה 0, dr. יופי, אז זה 0. אינטגרל מסוים על 0. לכן, v ב-r גדול מ-a קטן מ-b, כן? זה שווה ל-v איפה? ב-b, אוקיי? ואז זה שווה, שווה מה? אני מציב את b איפה? כאן. אז זה k, q חלקי b. מכיוון שאמרתי שהפונקציה רציפה, אז אני רוצה להוסיף לכם כאן פה גדול שווה, גדול שווה, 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 זהו. כן? כי הוא הפונקציה רציפה. אוקיי, אז הפוטנציאל באמצע הוא גודל קבוע שזה k, q חלקי b. אני מרגיש שיש לי טעות? לא, אין לי טעות. אז זה בסדר. אוקיי. טוב, אז בואו נעבור לאן? האזור הפנימי. לשים לב שכאן פתרתי אזור מוליך. איפה שהשדה 0, הפוטנציאל היה אחיד, והוא שווה בין, מהשפה הפנימית עד לשפה החיצונית. זה פונקציה קבועה. אז בואו נעשה מ-0 עד A, אוקיי? אוקיי, האזור החיצוני. טוב, זה אזור 1. זה אזור 2. ואזור 3. עכשיו אנחנו עושים V, בואו נרשום ככה, V של A, כן? מינוס V של R קטן מ-A, קטן שווה. זה שווה לאינטגרל, כן? מ-A עד R, אוקיי? אז זה A עד R. ועכשיו אני לוקח את השדה שלנו. השדה באותו תחום הוא ב-R קטן מ-A, זה k-q חלקי R בריבוע, נכון? אז זה k-q. DR. טוב, אתם עושים את האינטגרל, זה מינוס 1 חלקי R, אתם רואים שם? אז זה KQ חלקי B, חלקי A, סליחה, מינוס KQ חלקי R. זה מה שאנחנו מקבלים, כי זה מינוס 1 חלקי R, אני מציב R בהתחלה ואחרי זה A. כן?
אז מה אני צריך כאן? V ב-R קטן מ-A. אוקיי? בואו נרשום את זה כאן. אוקיי? אני צריך לבודד את V של R קטן שווה A. זה שווה, אני מעביר את זה לשם, V של A. מה זה V של A? יפה. זה KQ חלקי B, כי זה שייך לאזור האמצעי, נכון? אז זה KQ חלקי B מינוס KQ חלקי A, נכון? פלוס KQ חלקי R. אלגברה. זהו בעצם. כן. כל החישוב? VA, V בנקודה A, כן? אני שואף לשפה A מבפנים או מבחוץ, זה אותו פוטנציאל. כשאני עושה את השאיפה מבחוץ, אז זה B. אני מציב במקום R, B, אבל איפה? בנוסחה הזו. אבל אין תלות ב-R, זה אחיד. אז זה KQ חלקי B. אוקיי? אז גם מבפנים זה אותו דבר, כי הפונקציה רציפה. אוקיי? טוב, עכשיו מה שאני רוצה שתשימו לב, כאן אפשר ללמוד שיטת פתרון יפה. במקום לעשות את כל האינטגרלים האלה, אתם יכולים לעשות מה שנקרא סופרפוזיציה של פוטנציאלים. שיש לי כמה קליפות, כמה כדור בתוך קליפה, מטען נקודתי, לא משנה מה, אני יכול להסתכל בנקודה מסוימת ולסכום את הפוטנציאלים הנוצרים מהמטענים השונים. איך? כאן למשל, היה במרכז כאן, כן, מטען שהוא שווה למה? Q. מה יש בשפה הפנימית? מינוס Q. מה יש בחיצונית? Q. אוקיי. תגידו לי בבקשה, הנקודה שנמצאת כאן, אוקיי? הנקודה הזו, שהוספתי עכשיו, יחסית למטען הנקודתי, היא נמצאת במרחק R ממנו, נכון? אז מה הפוטנציאל שנרגיש כאן בגלל Q הזה? KQ חלקי R. אז זה זה. אתם איתי? אותה נקודה נמצאת בתוך קליפה כדורית טעונה במינוס Q. אבל בתוך קליפה השדה הוא אפס. אם הקליפה בלי המטען Q, בתוך קליפה השדה הוא אפס. אז הפוטנציאל שם הוא אחיד. אם הוא אחיד, אז הוא שווה לגודלו על השפה. אבל גודלו על השפה זה KQ חלקי A. הנה, KQ חלקי A מינוס Q שלילי. אותה נקודה זו, היא נמצאת בתוך השפה החיצונית, או הקליפה החיצונית, שהיא טעונה כמה? Q. אז איזה פוטנציאל נרגיש בתוכה? KQ חלקי B, שזה זה. אז לפי הסופרפוזיציה הזו, אפשר לפתור את זה מהר מאוד. בלי לחשב שדה וכלום, אני לימדתי אתכם כאן את הדרך הרגילה שעושים בדרך כלל, מחשבים שדה ואז לפי החוק מקבלים את ה-V פוטנציאל, אבל אפשר גם ככה לפי סופרפוזיציה. אני אעשה לכם עוד דוגמה, לא עכשיו, אבל אני אעשה לכם עוד דוגמה, כן? על סופרפוזיציה שנפנים את זה יותר. אוקיי? כי אני לא בטוח שהבנו את זה כמו שצריך עכשיו, כן? יש לי רק הערה אחת להגיד בשתי דקות, כן? ואז אני... מה? לצייר את זה? רגע, אתה רוצה לצייר את זה או להבין? לצייר בשביל להבין, אז זה קל. אני אעשה את זה כאן. למרות שאני לא בטוח שנבין מהציור. אבל אני אצייר לפי מה שביקשת. זה V, כן? וזה R. אז מה קורה ב-R שואף ל-0? כן, שם זה אינסוף, לא 0. אז אנחנו יורדים כאן, כן?
דעיכה כזו של 1 חלקי R, נכון? אז הפונקציה הזו זה, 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 כן? אחרי זה, מ-A עד B, מה קורה? הפוטנציאל הוא קבוע, כן? והחוצה מ-B, איפה הפוטנציאל החוץ מ-B? KQ חלקי R, אז זה דועך שוב. אתם רואים? יופי, ציוד נחמד. מצוין, זה עזר לך. יופי. כן. מה רציתי להגיד? רציתי להגיד שאם בנוסף למטען הנקודתי הזה אנחנו טוענים גם את החיצונית, הקליפה העבה. אם אני טוען אותה ב-Q כלשהו, האם אתם יכולים להתמודד עם השאלה? לפי מה שנעשה כאן. תזכרו, למרות שטוענים אותה, השדה בתוכה עדיין אפס. מה ישתנה? המטען על השפה הפנימית ועל השפה החיצונית. עושים אותו בדיוק לפי אותה דרך שעשיתי. והשדה בחוץ, זה יהיה שדה של מטען נקודתי. שזה KQ חלקי 4 ריבוע שיש במרכז, פלוס KQ חלקי 4 ריבוע שיש איפה? על הקליפה. אוקיי? טוב, נעשה גם דוגמה כזו. בינתיים, תודה ולהתראות.